driving in the sun, looking up for number one, California. וואי, איזה קניות עשיתי היום, הכי פיצוי לאתמול בערב. לא, בלי דווקא היום אתמול, מושלם. באמת אחותי, וואי, איך אני בזה? לא מבינה, אני חייבת לספר לך, אין דברים כאלה, בואי נשאל סיגריה, אני אתנה לך. לא מבינה, כזה נסיך, הוא בא לאסוף אותי מהבית, פתח לי את הדלת, הכי ג'נטלמן, אין דברים כאלה. עוד המושלם הזה השקיע, לקח אותי לבית קפה שאני הכי אוהבת. יואו, אני קצת רעבה. נראה לי אני אלך על פילה דניס. סבבה, אני אלך על קפה מהפוך. הלכתי לשירותים. המתוק הזה שולח לי הודעה פרח, אני מתגעגע, את קולטת? אז מה, הלכת מרב בבית המתוק? כן, את לא מבינה, הוא הדליק נרות בכל הבית, עשה לנו אווירה רומנטית, אין דברים כאלה. ומה היה אחר כך? הוא כזה מכבד, אחרי שהוא עשה לי נעים כל הלילה, נכנסים אליו למיטה, והוא לא ניסה להשכיב אותי, אין, היה מדהים, פשוט דיברנו שעות. אחי, מה הולך איתך? וואלה, היה לי חרה ערב אתמול. למה? מה קרה? יצאתי אתמול למישהי, התחיל דווקא טוב. סירקתי את הג'נטלמן, פתחתי לה את האוטו אחי, את הרכב. וואלה, לפחות הלך לתחת. אז מה רע לך? לא היה לי כלום בקרר אחי, הייתי חייב לקחת אותה לאן שהוא. לא עשת קניות? לא, הקרר שלי היה ריק לגמרי. בניתי על קפה גג מאפה, מסתבר הבחורה באה רעבה. פוצצתי. אחי פדיחה אחי, באתי לשלוח הודעה לאיש שיצאתי שלשום שאני מתגעגע. שיט, פאק. בטעות שלחתי לה שהלכה לשירותי. וואי אחי. וואלה אחי, יצאתי כוסית. אתה רציני? הגענו הביתה, באתי להדליק את האור, שרחתי לא שלמתי חשבון חשמל. בשביל להפסיק את החפירות שלה, אמרתי לעשות לה נעים בשיער, אולי תשתור, או אפילו יוצא לי מזה משהו. אחרי כל זה, עברנו למיטה, היא לא הפסיקה לחפור לי. ירד לי בטירוף אחי מהמנדבוצ'קס, מהגרמניה, הבת זונה, היא הצוררת. בסוף ככה היא נרדמה, ואני מת מגירודים אחי. איכס אחי, תפל בעצמך. אפשר גלית? תביא.